ברשות ראשי הישיבה, הוותיקים והחסידים, הרב יהודה עמיטל, שליט"א, והרב אהרון ליכטנשטיין, ברשות ראשי הישיבה הצעירים, וצריך כאן לומר שחידוש כגון זה, לא רק של ראש ישיבה אחד, אלא של שני ראשי ישיבה, ולא רק של שניים, אלא כאלה שממנים אחריהם את יורשיהם בחייהם, ולא צרות עין ובלא קנאה, ומקבלים דין מדין, זה ממש בבחינת מלאכי עליון. ישיבה של מלאכים יש לכם, רבותיי, שיודעים לקבל זה מזה באהבה, ונותנים רשות זה לזה באהבה. זו הסיבה שאנחנו אומרים את הפסוקים הללו בתפילת שחרית מדי יום ביומו, כדי להידמות ולו במשהו להם. ברשות כל הציבור היקר שנמצא כאן, ובמיוחד אנשי המחזור הראשון, להזכיר כאן, וראוי הוא להזכרה, את חברינו עמוס ספראי, שאני מבין שהוא בבחינת גדול המעשה יותר מן העושה. אני חש שנרעש ונפחד במעמד הגדול הזה אחרי 40 שנה. ואם אני תולה איזושהי זכות ראשונים, הרי נעוצה בכך שכפי שהזכירו לי כאן, ביום הזה, לפני 40 שנה חסרה אחת, בשעה שפתחנו את הישיבה בניסן, בפחון שבתוך כפר עציון, בג' בכסלו, משום מה הרב עמיטל בושש לבוא, העמיד את התלמידים בניסיון, ואני הקטן הייתי ממלא מקומו, והראה לי חברנו הטוב ישעיהו יחיאלי את המילים שהוא רשם מהפתיחה, שבדבריי זכאים הרי חברון שישמע בהם כל תורה, אחרי שהיה ונדם ואחרי כל הדם שנשפך, זכאים הערים האלה שישמע בהם כל תורה. התחושה הזאת מלווה אותי עד עצם היום הזה, ואני צריך לומר שבשעה שעלינו לכפר עציון, מן היום הראשון, היה ברור לי שבלא ישיבה יהיה המקום הזה חסר את העיקר. ועל כן חתרנו להקמתה של הישיבה. ואני זוכר עוד, מן הסתם גם הרב עמיטל זוכר, כיצד באתי אליו בעזות פנים של נער צעיר, קראתי את דבריו על הנס ועל התשועה הגדולה שבמלחמת ששת הימים, ועל כל המהלך האלוקי שלו זכינו. ואחרי שדיברנו, העזתי פניי ואמרתי לו, ואתה, כבוד הרב עמיטל, איפה אתה משתלב בדברים? אל מה ירמזו עם מיליך? אמרתי לו, צריך להקים ישיבה בגוש עציון. ואתה, אנחנו רוצים שתהיה ראש הישיבה. ותלמידים מניין, הוא שואל אותי, אמרתי לו, אל תדאג, כבר היינו בישיבת נתיב מאיר וגיבשנו את הקבוצה הראשונה, היא תבוא אליך. אחר כך בא הרב יואל בן נון והחזיקו מילה אחריי. היום אחרי 40 שנה, אני מבקש לומר, לא רק זכאים הרי חברון שישמע בהם כל תורה, אלא זכאים אלה שיסדו את הישיבה, ראשי הישיבה ותלמידיהם אחריהם, שיהיו הם שלוחי הציבור, שישמע כל תורה במקום הזה אשר אתם אומרים, חרב ומעין אדם ומעין יושב ומעין בהמה. אותם י"ט שנה שעמד גוש עציון מאז מלחמת השחרור ועד מלחמת ששת הימים, אותם ימים ואותה שנה ומחצה שבהם נתגלגלו גוויותיהם של הלוחמים במסירות נפש. ואני זוכר כיצד כל שנה שהיינו עומדים בהר הרצל, בקבר האחים, והיו קוראים את הפסוק שפכו דמם כמים סביבות ירושלים ואין קובר, היה עובר רחש בציבור
כנוע עצי היער, כי כך היה. אותם אלה בוודאי יש להם נחת רוח גדולה בשמיים, בשעה שהם שומעים כל תורה עולה מן המקום הזה. הרב עמיטל שאל וענה, האם הדברים שנלמדו לפני 40 שנה הם רלוונטיים גם היום, אחרי כל התמורות, אחרי כל השינויים ואחרי כל התהפוכות? לי אין ספק שהם רלוונטיים, ואני נוצר אותם בליבי. אומנם הפעם מסתפק הרב עמיטל בדבריה של אשת מנוח, לו חפץ השם עמיתנו, לא הראנו כל זאת. זה ניסוח מינורי. אבל אני זוכר את הניסוח המז'ורי של הרב עמיטל בראשית דרכנו, ומילים שלא ישכחו והן מלכות אותנו עד עצם היום הזה. אני זוכר את השיחה שלו, אינני זוכר אם היא הייתה ביום העצמאות או ביום ירושלים, בשעה שהוא עמד לפני הציבור שכלל בתוכו גם את תלמידי הישיבה וגם את בני חברי כפר עציון, והוא אמר בערך בהי לשנה, אני הגבר רע עוני, אני שראיתי והייתי כנער באושוויץ, שם במחנות ההשמדה, ואני עוד זוכר את הסעודה השלישית שמה, הלא כלום, כיצד עומד שמה אחד מהחסידים, משיירי החסידים, ואומר לנו את הפסוק, גם כי אלך בגי צלמוות לא יירא רע, כי אתה עמדי. וכך הוא פרש, גם כי אלך בגי צלמוות לא יירא. נו מילא, מה? אני יסודי מאפר וסופי לאפר. אבל רע, כי אתה עמדי. רע ששכינת בגלותה, לא יירא. רע כי אתה עמדי. והנה זכיתי, ואילו היו אומרים לי אז באותם ימים, שאני אזכה להיות כאן ראש ישיבה בהרי חברון, הייתי חושב שזוהי פנטזיה באלמה. ואנחנו רואים מתוך כל האיסורים, קיבוץ גלויות ובניין הארץ ותקומת המדינה וזקיפת הקומה ושיבה לירושלים, וכאן ברוך השם כל תורה במקום הזה, כה אמר הרב עמיטל. ואני שואל אתכם, האם מה שכתוב בתנ״ך, אומר לצפון תני ולתימן אל תכלי, ומה שכתוב ואתם הרי ישראל אנפכם תיתן ופריכם תיסעו לעמי ישראל כי קרבו לבוא, ומה שכתוב ההולך אתכם קוממיות, האם מה שכתוב בתנ״ך ומה שמתרוחש כאן במציאות הם שני דברים שונים? אין קשר ביניהם? מקראו? או אולי שמא תאמרו, כמו שאומרים כאלה מן החרדים, שזה מעשה שטן? אני אומר לכם, וכאן הרב עמיטל אמר את הדברים קצת בתנועה תיאטרלית, מי שאומר כך, מצידי שיקח את התנ״ך ויזרוק אותו לפח. את המילים הללו אני זוכר. לא אשכחם, הרב עמיטל. הדברים רלוונטיים? רלוונטיים. ובדקות הספורות שנותרו לי, אני רוצה להעיר גם כדבר על משך הזמן. 40 שנה. בפרשת השבוע שלנו אנחנו קוראים, ויעבוד יעקב ברחל 7 שנים. ויהיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה. הפסוק הזה הוא פסוק טעון עד מאוד. בדרך כלל, כשאדם מצפה ונחשף לאיזשהו דבר, הרי הזמן שעובר מאותה נקודה שבה הוא נמצא עד שהוא יגיע אל הדבר שלו הוא נחשף, הוא בדרך כלל נמשך הרבה הרבה מעבר לזמן האובייקטיבי. הזמן הוא אובייקטיבי. ניתן למדוד אותו בשעון שמש, בימים מקדם, בשעון כמו שלנו עם ספרות או שעון דיגיטלי. אבל תחושת הזמן היא שונה. כשהחייל מצפה
אנחנו מדברים בחיילים שכבר מצפים לשחרור כל יום כמו שנה נמשך. כשהאסיר מצפה, או הפועל כעבד ישאף צל, תחושת הזמן היא ארוכה מאוד. ובכן, היה צריך להיות, והיו בעיניו כיובלות באהבתו אותה. עד שהוא יזכה לומר, הבא לי את אשתי כי מלאו ימי. מדוע היו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה? מעניין שהפרשים הקלאסיים לא עומדים על כך. להוציא פרשן אחד, הספורנו, והספורנו אומר שאין מדובר בזמן עצמו, בתחושת הזמן, אלא בערך הזמן. חשב יעקב שהרחל גאויה לכל כך הרבה ששבע שנים, זאת אומרת, ערך של עבודה של שבע שנים היה בעיניו כערך עבודה של ימים אחדים. פירוש יפה, בעיניי לא מספק. מפני שהתורה עומדת על תחושת הזמן, והיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה. ואני מבקש לנסות להשיב על השאלה הזאת, ויהיו הדברים רלוונטיים אלינו כאן ועכשיו. הפסוק מדגיש, והיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה. לפעמים נחשף אדם לאיזשהו דבר שנמצא ברחוק, אבל טווח הזמן שבין מציאותו לבין הדבר שעתידו להשיג אותו הוא בבחינת חלל ריק. ובאמת אז הזמן נמשך ונמשך ונמשך. אבל יש חוויה אחרת. בפסיכולוגיה קוראים לה חוויה אקזיסטנציאלית, חוויה קיומית. יעקב אבינו הוא חולה אהבה, לא משיקון ג'. יעקב אבינו הוא חולה אהבה. הוא אוהב את רחל בשוכבו ובקומו, בשעה שהוא משקה את הצום ובשעה שהוא נמצא בלילה. כל הזמן הוא חי את חוויית האהבה. כשאדם חי את הדברים בחוויה אקזיסטנציאלית בהווה, לא רק מצפה לאיזו רגע שאי פעם יגיע, אלא הם הדברים המחיים אותו, אז באמת תחושת הזמן היא קצרה מאוד. והיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה. יעקב אבינו אינו מצפה רק לרגע שהוא יוכל לחיות עם רחל חיי אישות. ודאי שזה חלק מן העניין. אבל החוויה של האהבה הכובשת את ליבו מחיה אותו בכל עת ובכל שעה. אנחנו, בני כפר עציון, 19 שנה מאז נפל הגוש ועד שהוא קם. היו ימים קשים. היו ימים ארוכים, ימים של משבר לרובנו, ימים של יתמות, ימים של אלמנות ושכול, אבל אנחנו חיינו את הציפייה לשיבה כחוויה אקזיסטנציאלית, יומיומית. והיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה, את הארץ הזאת ואת המקום הזה. מי שלומד תורה, ומי שחי תורה, בבחינת באהבתה ישגה תמיד, לא רק בבחינת שגיאות מי יבין, אלא שיגיון שהרייבד לא הבינו, הוא באמת חי את החוויה של הלימוד כחוויה אקזיסטנציאלית. ואני אומר, והיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה, מאז שלפני 40 שנה ועד עכשיו, כמה זמן עבר הרב עמיטל? לא ימים אחדים? טוב, קצת צבע זרקה בשיער, קצת צבע זרקה בזקן, אבל ויהיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה. ואם תרצו, כך כותב הרב קוק, זכר צדיק לברכה, באהבת השם יתברך, באהבת ישועת ישראל, גם כשרבי עקיבא רואה את השועל היוצא,
בבית קודשי הקודשים לחבריו בחוין הוא משחק. מפני שלנגד נפשו הענקית, כותב הרב בהקדמה לשיר השירים, העתיד הרחוק ניצב כהווה. הוא כבר עכשיו חי את חוויית מהלך גאולתם של ישראל. ולכן באמת כבר עכשיו צחוק נישא בפיו. כמובן, אנחנו מצפים לשעה שבה ימלא שחוק פינו, שחוק שהוא גבוה עוד יותר בשעה שהדברים יתגשמו. אבל גם באותה שעה, במהלכי הביניים, והיו בעיניו כימים אחדים באהבתו אותה. ואני מבקש לומר לרב עמיטל, לרב ליכטנשטיין, לרב יעקב מדן, לרב גיגי, ולכל באי הכנס הזה, היקר והקדוש, שמתוך אהבת ארץ ישראל, מתוך אהבת תורת ישראל, מתוך ציפייה חיה לגאולתם של ישראל, ומתוך אהבה לריבון העולמים הגואל את עמו ישראל, שדבר אחד מדבריו אחור לא ישוב ריקם, 40 שנה בעינינו כימים אחדים באהבתו אותה.